A voda. טוב, ברשות הציבור הקדוש, אנחנו בפרשה שלנו מצווים על שתי מצוות מאוד מאוד יסודיות, מאוד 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 מרכזיות בכל החיים שלנו, אולי הציר המרכזי סובב סביב כל המציאות שלנו בעולם הזה. זה המצווה שאמרה בפסוק, ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל. סור מרע ועשה טוב. יש איסור חמור מאוד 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 של חילול השם, ומצווה גדולה מאוד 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 של קידוש השם. ממש שתי הפכים, מן הקצה אל הקצה. כן, חילול השם זה מצווה, נקרא לזה איסור מאוד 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 רחב, והאיסור שלו והחלילה, החומרה שלו היא מאוד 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 קשה. חז"ל אומרים, אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. חז"ל אומרים שחילול השם זה כל אחד לפי מדרגתו. כן? נכון, הגמרא מספרת, היחידה מחילול השם. רבי יוחנן, אם אני הולך 400 ולא תורה ולא תפילין, כבר חילול השם, איזה מפחיד, השם יציל אותנו. כן, כלומר, כל אחד לפי מדרגתו ומעלתו, אם הוא מחסר בקידוש השם, יש בזה כבר חילול השם. וחז"ל אומרים לנו, כן, בסוף מסכת יומא, על מדרגו של חילוקי כפרה, שהחילול השם הכי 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 חמור, יותר מלעבור על מצוות עשה, במצוות עשה דאורייתא ודרבנן, על מיתות בית דין ועל כריתות, הכי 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 חמור למעלה, זה חילול השם. זה גבעל. ומהו חילול השם? אז כמו שאמרנו, הגמרא אומרת שזה כל אחד לפי מדרגתו. אבל יש חילול השם ציבורי. מה זה חילול השם ציבורי? אז זה כתוב בספר יחזקאל. כתוב כך, ביחזקאל פרק ל"ו. אומר הכתוב ככה, ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, בית ישראל יושבים על אדמתם, ויטמאו אותה בדרכם ובעלילותם, כי טומאת הנידה הייתה דרכם לפניי. אז חלילה לא עלינו, יודעים שסוף בית ראשון, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כמובן שכל זה חילול השם. אבל פה, שימו לב, הביטוי שלא חילול השם, זה טומאה. כן, ותכיר את יושביה, אם יש טומאה, אז הארץ מכירה את יושביה. ואשפוך חמתי עליהם, על הדם אשר שפכו על הארץ וגלולם טמאוה, ואפיץ אותם בגויים ויזהרו בארצות כדרכם וחילותם שפטתים. אז זה, לכאורה, זה הכי חמור. עצם העבירות. אבל מה כתוב בפסוק? ויבואו אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי. באמור להם עם אדוני אלה, ומארצו יצאו. מהו חילול השם הגדול? חילול השם הגדול זה שעם ישראל יוצאים לארץ ישראל. שעם ישראל נראים כמו איזה שלפר, מסכן, מבוזה. ככה הולך, לא יכול להתפלל. אין לך חילול השם גדול מזה. שימו לב, זה פסוק, זה יותר חמור מעמודת הקדוש ברוך הוא, זה כאילו מבחין להגיד את זה. עצם המציאות הזאת, שעם ישראל הוא מסכן, שהוא הולך בירושלים, חובטים בו, שאנשים הולך ככה, זה אין לך חילול השם גדול מזה. אין לך חילול השם גדול מזה. וזו העבירה הכי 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 חמורה. וממילא, מה הקידוש השם הכי גדול? מי העבירה הכי חמורה? לגויים שעושים את זה. המציאות הזאת, המציאות הזאת. ויחמול על שם קודשי אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שמה, לכן, למה הקדוש ברוך הוא אומר, כאילו, אני לא מסוגל. לכן אמור לבית ישראל, כה אמר אדוני, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם שם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם. כלומר, גם אם אתם לא ראויים ולא במדרגה הראויה, אני משיב אתכם לארץ ישראל. כי אין חילול השם יותר גדול מזה שעם ישראל שפל ומבוזה בחוץ לארץ. ומתוך זה, כמובן, הציפייה הגדולה מאיתנו,
היא לקדש את השם, וקידשתי את שמי הגדול למכל הבוגרים אשר חילתם בתוכם, ודאו גויים כי אני אדוני אדוני אדוני, ויקדשי בכם לעיניהם, ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, ובלי ודאי אתכם לאדמתכם. יש כאלה שוטרים, נצלם אותם ככה? ממש נצמד לשתי שוטרים לצלם את זה, נורא. וזרקתי עליכם מים טהורים ותרתם מכל תומותיכם, ומכל גילוליכם אתאר אתכם, נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסרטטתי במסרכם, נתתי לכם לב בשר, ולתרוכי אתן בקרבכם, ועשיתי לכם דרך ומשל שימור הסכם. כלומר, בעצם, אם אני מכן את הפסוקים, כאילו יש פה איזה, כאילו הקדוש ברוך הוא בפלונטר, אנחנו רוצים למנוע ממנו את הפלונטר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא בפלונטר. מצד אחד, אין חילול השם יותר גדול משעם ישראל שפלים ונבזים וגולים לחוץ לארץ. מצד שני, הארץ לא יכולה להחזיק דבר שלא בקדושה. כן? יש פה איזו סתירה במציאות. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני אין לי ברירה אלא להגלות אתכם, וזה חילול השם גדול, אני מחזיר אתכם חזרה, בין אם אתם זכאים ובין אם לא, למען שלא יתחלל שם קודשי. וזה בעצם, החז"ל מלמדים אותנו שהמקום הכי קדוש והכי חשוב והכי יקר לקדוש ברוך הוא זה הר הבית, הר המוריה, שנאמר והיו עיניי וליבי שם כל הימים. חז"ל אומרים כל הרוקק בהר הבית כאילו רוקק בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. כן? כלומר, פה זה המציאות שמגלה בצורה החזקה ביותר את כבוד השכינה, וחלילה ההפך. כן? אז אם עצם היציאה מארץ ישראל יש בך כזה חילול השם עצום, אז על הארמון של המלך, על מקום המקדש, אם הוא חלילה מחולל, כן, ובאו בפריצים וחילולו אגם, כתוב ביחזקאל. כן, אומרים חז"ל שזה עד כדי כך שיש פוסקים שאומרים שאפילו למאן דאמר, קדושה ראשונה, קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא, כאשר גויים נכנסים למקום המקדש ומחללים אותו, פוקעת הקדושה. עד כדי כך. כן, עד כדי כך. ובאו בפריצים וחיללוה. אפילו הרדב"ז אומר, מתייחס לכותל מערבי של הפרקה מן השכינה, אומר, זה משהו בעולמות העליונים, לא יכול להיות ששורה שכינה בטומאת בן הגוי. כותב הרדב"ז. מציאות עקרונית, תיאורטית, אבל במציאות שהמקום מחולל, אין. זה נורא, עכשיו ככה. עם אלה, נבין את הקידוש השם העצום. שעם ישראל חוזר למקום הקדוש הזה. איזה קידוש השם הזה, אמר רב צבי יהודה, הקמת המדינה וכל המציאות הזאת, גדול קידוש השם וחילול השם. כן, ככה כתוב בירושלמי, גדול קידוש השם וחילול השם. מה גדול קידוש השם? ברור ש... מה זה גדול קידוש השם וחילול השם? הכוונה שכשיש מציאות שהיא מהווה בתוכה גם קידוש השם וגם חילול השם, שזה בעצם, שעם ישראל חוזרים לזה, זה קידוש השם עצום, כמו שראינו עכשיו בפסוקים. ומאידך, כשהכל לא נעשה בדיוק על פי התורה, בקדושה ודרך ההלכה, אז יש פה חילול השם חס ושלום. אף על פי כן, גדול קידוש השם וחילול השם. ונראה לעניות דעתנו שהדברים נכונים ביותר גם למקום הקדוש הזה. המקום הקדוש הזה ש... הדבר הכי כואב והכי נורא והכי חמור זה שהמקום מחולל בידי האויבים שלנו. אין לך חילול השם גדול מזה. וממילא החובה שלנו זה לקדש עם השם. כמובן להשתדל בכל מה שאפשר, שלא יש שום טומאה ושום חילול, וצריך לבוא למקום הזה בטבילה, בטהרה, על פי קודם דקדוקי ההלכה. נקדשתי. כן, בדיוק. נקדשתי בתור בני ישראל. אבל הגדול קידוש השם, מחילול השם, מחייב אותנו לא לחשוש ולא לפחד ולא לעמוד מנגד, שהמקום הקדוש הזה הוא חלילה, אם אנחנו מפקירים אותו בידי אויבינו, זה אין לך חילול השם גדול מזה. אז המצווה שלנו, ונקדשתי בתוך בני ישראל, כל בעשרה השכינה תשריה, כשיש פה עשרה באים
פה עוסקים בתורה, וואי וואי, איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא, איזה השראת שכינה, איזה... כמה הקדוש ברוך הוא חיכה לזה 2,000 שנה, כמה המקום הזה מצפה לנו, מצפה לעם ישראל. אז יהיה רצון שעם ישראל יתעורר לבוא, בקדושה, בטהרה, בשמחה. מתוך זה נזכה שגדול קידוש השם עם קידוש השם. שקידוש השם גמור, שקדושה והשראת שכינה באה, המקום הקדוש הזה, נזכה לראות עין לעין בשוב, על פני ציון, ומלכות שלמה, וכן יהיה רצון לומר. אמן.